ברוכים הבאים מאזינות ומאזינים לתוכניתי שעת הגיבורים. אז יש גיבורים של אגדות, יש גיבורים של מלחמות, ויש גיבורים שלא דיברו עליהם עד היום. גיבורים בעולם הספורט, האנשים הרגילים. בתוכניתי שעת הגיבורים להביא את הסיפורים המרגשים מעוררי ההשראה של האנשים הרגילים ששברו את תקרות הזכוכית שלהם בזו אחר זו בעולם הספורט, והכל כנגד כל הסיכויים. וזאת במטרה להשפיע על כמה שיותר אנשים רגילים לקום ולעשות את הצעד הראשון. כאן עמית אביבי, מאמן להתפתחות אישית והשגת יעדים, שוחה, רוכב ורץ לאט. פתחתי שעון ובואו נדבר על זה. היום בתוכנית אני מארח את שלו ברוש. שלו מתחרה בתחרויות סיבולת מהקשות בעולם. תחרות הבד ווטר למרחק של 217 קילומטר וספרטטלון למרחק 246 קילומטר. שלו מספר לנו איך כל ספרטטלון מתחיל ב-100 מטר ריצה. אני מארח אותו היום בשני כובעים. כובע אחד כמאמן וכובע אחד כמתחרה. אף אחד לא נולד בספרטטלון וצריך לעבור תהליך הדרגתי. קדימה, מתחילים. התוכנית משודרת בחסות אנשים פתרונות ביטוח. סוכנות ביטוח המתמחה בביטוח לאנשים העוסקים בספורט. אנשים עוזרת לך ולך לממש את המקסימום מהביטוח שלהם. עושים ספורט בטוח. היי שלו. אהלן. תודה שהסכמת להתארח אצלי בפודקאסט שעת הגיבורים, כל אחד יכול. בשמחה. אתה אחד משלושת הישראלים שסיימו את מרוץ האולטרה מרתון שנקרא בד ווטר מאז 2011. אני הרביעי. אתה הרביעי? כן, יש בחור בשם אלעד בנימין שסיים ב-2011. מאז לא היו ישראלים, והשנה נסענו 3. טוב, אז לפני שנצלול על האירוע המטורף הזה, כן. כי אני קראתי עליו וזה באמת אירוע מטורף, תספר קצת על עצמך, בין כמה אתה וכו'. אז אני שלו ברוש, אני בן 46, נשוי לפאבי ואבא של לורן, שהתחילה לרוץ לא מזמן. וואו. בת 5 עוד מעט, באוקטובר. אגב, היא כל יום הולדת חוגגת בספרטה, כי כל שנה אנחנו נוסעים, מאז שהיא נולדה אנחנו כל שנה נוסעים, וזה בדיוק היום הולדת שלה. אני תכף מספר לך איך זה התגלגל עם הספרטטלון הראשון שלי. אני מאמן ריצה, אני מאמן קבוצות בהוד השרון בתל אביב, וגם בארגונים גדולים כמו גוגל, פלייטיקה, משטרת ישראל. אני גם שופט אתלטיקה בכיר, שזה חלק מהפן, זה לא חלק באמת מהפרנסה, אבל זה אירועים שכיף לעשות אותם. השנה היה אליפות אירופה אנדר 20 בירושלים, וזו חוויה של שבוע, ואתה פוגש את כל ספורטאי העתיד, שתראה אותם אולי בפריז או בלוס אנג'לס 2028, וזה ממש כיף. אגב, לא בהכרח בריצה, כדור ברזל, קפיצה במוט, כל עולם האתלטיקה, וזה ממש כיף. בנוסף, אני גם מודד מסלול מוסמך, מטעם איגוד האתלטיקה. זה גם חלק מהדברים שאני עושה. וזהו. רגע, אמרת גם משהו, בשיחה המוקדמת שלנו, אמרת משהו גם על ישראמן. כן, שזה חלק מהעניין. אני מנהל המסלול של ישראמן בקטע של הריצה, כן. אז אתה אחראי על הירידה. אני לא אחראי על הירידה. מי שהחליט להקים את העיר אילת אחראי על הירידה. אני אחראי על השילוט, על המסלול, על הסגירת כבישים, על המרשלים, כן, על עמדות המים. הירידה בישראמן היא אתגר. היא אתגר קשה, ניסיתי את זה אפילו 3 פעמים, כולל מרתונים מלאים שם, וזה באמת מרתון שלא פשוט לבצע אותו, על אף שעשיתי מרחקים אפילו פי 6 ממרתון, זה עדיין ריצה לא פשוטה בכלל. אז יש לך קבוצת ריצה חברתית, ראיתי? לא חברתית, היא מקצועית, למה חברתית? זה מה שהיה כתוב. הקבוצה, אני אגיד לך מה, אני באג'נדה שלי מאמין שאנחנו אנשים מבוגרים, ובאנו גם ליהנות, ואני משתדל כן להכניס את כל נושא הפן לתוך הקבוצה. ימי הולדת, מסיבות בריכה, חול פעמיים בשנה וכאלה, אבל זה בשום פנים ואופן לא בא על חשבון מקצועיות. אז אנשים באים, מתאמנים, רצים, נהנים, אבל גם מגיעים לתוצאות. אתה פה בשני כובעים, בסדר? פעם אחת בכובע של מאמן. כן. והייתי מאוד שמח אם תוכל קצת לתת איזשהו ערך למאזינים שלנו, בעיקר בעולם הסיבולת הקשה, אוקיי? או שתגדיר את זה אתה איך שאתה רוצה.
ובכובע השני, כמתחרה, בתחרות סיבולת שאני קורא להן מטורפות עד כדי, לא יודע אפילו איך להגדיר את זה. כל אחד מגדיר את זה איך שהוא רוצה. משוגע, קשה, כן. אז קודם כל אני אשאל אותך לגבי הכובע של המתאמן, של המתחרה. משעמם לך? לא. אני חייב להגיד שזה מסוג הדברים שהם ההנאות הכי גדולות שלי. ואתה יודע שלאדם הנורמלי שיושב, אולי אפילו מאזין לנו כרגע, זה נשמע אולי לא נתפס, אבל אני מאוד אוהב ריצות ארוכות ממושכות, די מהירות, ושקורות בטמפרטורות גבוהות. זה לא ארוכות, זה ארוכות מאוד. זה ארוכות מאוד, כן. אז תספר על הבד ווטר ועל הספרטטלון. אוקיי, אז הבד ווטר הוא מרוץ הזמנה, שאי אפשר להירשם אליו, או אתה לא עולה בהגרלה, אתה צריך להגיש קורות חיים, מסתכלים על הרזומה שלך, ויש איזושהי ועדה שמחליטה אם אתה מתקבל כן או לא. אוקיי, לכן כל השנים לא היה ישראלים חוץ מ-2011, והשנה איכשהו החליטו ששלושה ביחד ייסעו. שאגב, לשלושתנו פחות או יותר הישגים דומים. המרוץ הוא מאוד מסובך, הוא מאוד לוגיסטי, הוא מאוד יקר, וזה באמת הפקה שלמה לארגן את זה. ומעבר לכל הדברים שאתה צריך כבר להסכמה מהבית ולארגן את התקציב לדבר הזה, ההכנה היא ארוכה ולא פשוטה. כמה זמן? זה מאוד תלוי. אני באתי מהספרטטלון הקודם, שנה קודם, אז התחלתי בינואר להתאמן. רגע, שנייה, נעצור שנייה. תספר לנו את המרחקים רגע, כי אנשים, מי שלא מכיר, לא יודע על מה אתה מדבר. סבבה, אז הבד ווטר הוא ריצה למרחק של 217 קילומטר, הוא מתחיל במקום הכי נמוך באמריקה הצפונית, שזה מינוס 83 מטר מתחת לפני הים, מסתיים במקום המיושב הכי גבוה באמריקה הצפונית, שזה הר וויטני, 2,500 מעל פני הים. את כל זה אתה עובר בדרך עם 4,500 טיפוס, וכל זה קורה ב-50 מעלות חום. וכמה זמן? מה הקאט-אוף? אז הקאט-אוף הוא די פתוח לרוב האנשים, הוא עד 48 שעות. זאת אומרת שתיאורטית אדם שבאמת יודע סיבולת, אמור לסיים את המרוץ הזה. ללכת 217 או לרוץ? אם אתה הולך אתה לא מסיים, אבל גם יש קאט-אופים בדרך. זאת אומרת, אחרי 80 ואחרי 100 יש קאט-אופים, אבל once הגעת לאמצע הדרך ואתה בסדר, אז אתה יכול להרשות לעצמך להוריד רגל מהגז, כדי לסיים, לא כדי לנצח. כדי לסיים. אגב, שזה באמת גם אחד ההבדלים העיקריים בינו ובין הספרטטלון. אנחנו תכף ניגע בספרטטלון, ואתה תראה, אבל בגדול אני תמיד אומר שהבד ווטר הוא מרוץ שיותר קשה לעשות אותו, אבל הספרטטלון הוא מרוץ שיותר קשה לסיים אותו. אוקיי, כי הספרטטלון, הקאט-אוף הוא יותר נמוך, עם מרחק יותר גדול. כמה זה הספרטטלון? הספרטטלון הוא 246 קילומטר, וצריך לעשות אותו ב-36 שעות, שזה 12 שעות פחות. מצד שני, הטמפרטורה לא כל כך חמה, כן, אבל היא 32, 34 מעלות, לא מגיעים לטמפרטורות של 50, והתוואי יותר נוח, רוב הריצה היא די מישורית. אין טיפוס. יש טיפוס אחד משמעותי וגדול של 1,200, וכל השאר... זה לא 4.5. נכון, זה לא 4.5, ולכן הפרמטרים הם לכאן ולכאן, אבל מבחינת הקאט-אוף שבחרו לתת לבד ווטר, אז אני חושב שזה יותר ריאלי לסיים אותו. אגב, עובדתית, בבד ווטר יש לנו למשלחת הישראלית 100% הצלחה, כולם סיימו, כל מי שניגש. בספרטטלון אנחנו עומדים על 60% מהישראלים, כאשר הממוצע הכללי לכל המשלחות לאורך השנים הוא 40% סיומת. טוב, עכשיו אני מבין גם למה שאלתי אתכם, משעמם לך, כי זה בשבילי, אני מתכונן לתחרות איירונמן, לקח לי 9 חודשים עם מרחקים הרבה יותר, אפילו כל המרחק המצטבר הוא כמו המרחק של ריצה. איך מתכוננים לדבר כזה? אנחנו מדברים על הבד ווטר, כן? קודם כל, אתה צריך להגיע עם המון עומק ברגליים, אתה צריך לבוא בידיעה שעשית כמה דברים לפני כן. אגב, זה שעשיתי את הספרטטלון 3 פעמים, נתן לי הרבה נקודות זכות בוועדה שהחליטה לזמן אותי. כי הם נוטים להאמין, בכלל יש איזשהו נושא שאומר שהספרטטלון הוא המרוץ אולטרה כביש הכי קשה באירופה, והבד ווטר נחשב להכי קשה באמריקה, וזה איזשהו מאבק מי באמת יותר קשה. אבל הם מאוד מכבדים אחד את השני, ומאוד מבינים שהאדם שסיים ספרטטלון, בהחלט יכול לסיים את הבד ווטר, ואולי הפוך גם.
מה זה אומר עומק? עומק זה אומר שנים של ניסיון ברגליים, שעברת תחרויות דומות, לא חייב להיות באותם מרחקים, אבל באותם תנאים לפחות, עם שעות מרובות, עם אוברנייט שאתה צריך לבצע, וזה דברים שלוקחים שנים, אף אחד לא נולד בבדווטר, גם לא בספרטטלון, ואתה צריך להגיע עם המון ניסיון לתחרויות האלה, וזה אחד הפרמטרים הכי חשובים, להצליח את המרוץ הזה. אז היום אם אני אומר לך, בוא לרוץ מרתון. בוא. אתה קם ורץ? כן. אתה לא צריך הכנה מיוחדת. למרתון, בוא נדייק את הדברים. אולטרה ומרתון זה תחרויות שונות לגמרי. מרתון אתה תבצע בזון 2 את רוב הריצה, או תגרד את הזון 3. במרתון אם אתה רוצה להיות מהיר מאוד, 3 גבוה, 4 נמוך. ואם אתה צריך לשאול אם אני בא למרתון מהיר כרגע, אז אני אצטרך איזושהי הכנה, לעבוד על הספלקטט שלי, כדי לפתח שטח אירובי גדול, שיאפשר לי לרוץ במהירות שאני רוצה. ואם אני הולך לכיוון אולטרה מרתון, אז אני רץ באזורים האירוביים שלי, וזה הרבה יותר קל. אז מרתון אירובי קל, אני יכול לבצע בכל נקודת זמן, ובכל שעה שתעיר אותי, זה כן. מדהים. אבל לעשות תוצאה זה קצת יותר מסובך. יכולת מדהימה. אגב, שבוע שעבר, ביום שבת, חבר אמר לי, תגיד לי, מה אתה עושה שבת הבאה? אמרתי לו, מסכמת לספרטטלון, אז שזה עוד 30 יום. אז הוא אמר לי, אז למה שלא תבוא אותנו למרתון פטרה? אז אמרתי לו, בוא, אנחנו נוסעים למרתון פטרה ביום חמישי. טורף. כן. אז מתי הספרטטלון שלך? ספרטטלון ב-30 לספטמבר, זה תמיד יוצא הסוף שבוע האחרון של ספטמבר, אז זה יוצא 30 לספטמבר, 1 לאוקטובר. איזה משלחת יוצאת איתך? כמה אנשים אתה צריך לדבר כזה? וואי, איתי ספציפית, איתי יוצאים ככה, קודם כל אשתי והילדה שהם באופן קבוע מ-2018 איתי תמיד, ואני לוקח איתי 2 מלווים, שחלקם היו איתי בעבר בתחרויות דומות, אחד היה בבדווטר ובספרטטלון, ואחד יהיה חדש, שאני מצרף עכשיו. וזהו, לספרטטלון זה קצת יותר מורכב לוגיסטי, צריך נוסעים ברכב, יש רק 15 תחנות שמותר לך לפגוש את המלווים שלך, ובכל זאת הם גם צריכים לנסוע את כל הדרך הזאת ולהמתין, וזה לא פשוט, ויש שם לילה, אז מומלץ לקחת 2 מלווים, כדי שזה יותר יעיל ויקל עליהם, אז זה מה שאני עושה. ומי מממן איזה ספונסרים? את הרוב, כן. את הרוב, כן. אז זה גם לא עסק זול. כן, זה לא עסק זול. אני תמיד אומר שנסיעה לבדווטר עלתה לי באזור 70,000 שקל. אוקיי? עם כל ההכנה והתזונה והציוד והטיסות והמלון וההרשמה למרוץ, שהיא מאוד יקרה, אז זה לא זול. הספרטטלון הערכה היא באזור 20-25 אלף שקלים. אתה סוגר את הדבר הזה, שנתי, שזה גם לא זול, זה גם חלק מהתקציב של המשפחה, אתה יודע, וכן, יש ספונסרים שעוזרים. יפה. אתה רוצה לשתף מהספונסרים שלך? למה לא? בשמחה רבה, בטח. אז הלבשה והנהלה, אני רץ עם סקוני, שבאמת מספקת לי את כל הפתרונות לכל מה שאני צריך, מגופיות, ובבדווטר הייתי צריך לרוץ עם שרוול ארוך כדי לא להישרף, אז חולצות ארוכות ומעילים. בספרטטלון אתה מגיע לגובה של ההר ומאוד קר שם בלילה, אז מעילי רוח ולמעשה כל ציוד שאני צריך, מגרביים ועד נעליים. אגב, גם מהבחינה הזאת בספרטטלון, בגלל שהמרוץ מתחיל מאוד מהיר והקאט-אוף הראשוני הוא מאוד אגרסיבי, אז אתה כן רוצה לשים נעל שהיא יותר מהירה בהתחלה, אפילו משהו, נעל קרבון, אז אני משתמש באליט של סקוני, ואחר כך אני עובר לנעל טיפה יותר משככת, יותר רכה, שתהיה לי יותר נעימה גם לטיפוסים וגם לסיום המרוץ. אז אני אוהב להשתמש באנדרופין שיפט, שהיא מבחינתי הפתרון המושלם לשיכוך. הכלבה שלי אכלה לי אחד כזה לפני יומיים. כן, שיהיה לה בתיאבון. יש שם הרבה חומר שיכוך לאכול. מן הסתם שעוני גרמין, אני רץ עם גרמין בכל 8 שנים האחרונות, דיברנו על זה, הייתי סמנכ"ל גרמין כמה שנים, והחיבור למותג נמשך עד היום, משפחה שאני
מאוד מכבד ואוהב, וזה הדדי, והם גם עוזרים לא מעט כדי שאני אצליח. ציוד ברמה גבוהה, אני גם כן מאוד אוהב אותם. כן, אגב, דיברנו מקודם בשיחה פנימית, ואמרתי לך, אני רץ עם שעון היום עם האפיקס 2 פרו החדש, שהספיק לי את כל הבד ווטר, ועוד נשארתי עם 40% סוללה. כן, שמבחינת זמנים, 36 שעות, זה גם הקאט-אוף של הספרטטלון, זה אמור להספיק לי גם לספרטטלון השעון. ריינד אופטיקס, שזה חבר'ה נהדרים, אתה מכיר? נותנים גם חסות בישראמן. חבר'ה דנית ועמוס, חבר'ה מקסימים, שנותנים לי את הפתרונות של משקפיים, ואייל שטרן, שנותן את ספונסר. דווקא לבד ווטר היה לי עוד נתנו לי... ספונסר זה התוספים, זה הג'לי. ספונסר זה התוספים, כן. כל התזונה הטכנית למעשה. כן, חלבון, ג'לי, מלחים, BCA, כל מה שצריך לסיבולת. באופן מפתיע השגתי עוד 2 חסויות לבד ווטר של אנגלו-סקסון, שמחוץ לענף הספורט, אבל אחד הבעלים הוא ספורטאי, שגם מצטרף אליי למשלחת של שלווה לניו יורק, אז כן הייתה נגיעה והוא כן עזר, וגם דנונה פרו נתנו שטראוס, שזה הם עושים בדרך כלל עם ספורטאים אולימפיים, והבינו את הצורך. ההשקעה היא כמו ספורט אולימפי, רק פחות מוערך. כן. נגעת בשלווה לניו יורק, תספר על זה רגע. אז שלווה, זה שנה שנייה שמוציאה משלחת לניו יורק, התורמים מגייסים 30,000 שקלים, המטרה לגייס כמעט 3 מיליון שקלים לעמותה, לשלווה, ובתמורה לזה הם נוסעים לניו יורק, למרתון, וכחלק מהמעטפת הזאת, אני חלק מצוות המאמנים של המשלחת, אז יש לי בסביבות 40 מתאמנים מתוך המשלחת הזאת, שירוץ איתי את ניו יורק. כן, דיברנו על זה, רויטל שראיינתי אותה לפני כמה זמן, גם. היא אחת המשתתפות. נכון, גם. נהדר. טוב, תשמע, אני רק מקשיב למה שאתה עושה, ואני מקשיב למרחקים האלה, אז אני פשוט לא מצליח להבין איך אפשר להחזיק סיבולת לטווח כל כך ארוך. בסדר? אני מתאמן כרגע למרתון באיירונמן, אני באופן אישי מאוד, מאוד קשה ומאוד סובל. איזה טיפ שאתה יכול לתת? קודם כל אני אגיד שסיבולת זה סיבולת, זה שאתה לא רץ אותה, זה לא אומר שאתה לא עושה, אם אתה עושה איירונמן של 16-17 שעות, זה עדיין סיבולת של 17 שעות. כן. אתה לא הולך לישון באוטו במזגן. נכון. אז בסדר, אבל זה אימונים שונים מן הסתם. אם היית משקיע את אותו רמת השקעה שאתה עושה על האופניים שלך, כנראה שאתה היית גם רץ 100 קילומטר היום. באמת? כן, חד משמעית. כי אדם כמוך אני תמיד אומר שאיירונמן מקביל פחות או יותר ל-100 קילומטר ריצה. אם תסתכל על המהירים שלנו, אז זה באזור 8-20 לכאן ולכאן, כן, איירונמן וגם 100 קילומטר, זה המהירים. ולכן אני גם נוטה להאמין שאם אתה, אחד כמוך, ישקיע את הזמן והמאמץ רק בריצה, אז אתה גם תסיים 100 קילומטר די בקלות ב-16 שעות, לדוגמה. אתה אומר, אם אני היום מתאמן 13 עד 15 שעות בשבוע, אם אני אמקד את זה בריצה, אז אני... כן, הייתי אומר יותר לכיוון 15-16, אבל כן, אתה תצליח. חלק מהעניין של, זה גם די דומה באיירונמן, אני מניח, אבל חלק מהעניין של לייצר את הסיבולת הזאת לאורך זמן, כי אתה לא באמת יכול לרוץ 80, ואחרי זה עוד 100, ואחרי זה עוד 200, לא מגיעים למרחקים האלה. אז חלק מהאימונים זה לעשות back to back, עם מנוחות קצרות, שהמפרקים והשרירים נחים, אבל אתה עדיין מצליח לייצר את הסיבולת לאורך זמן. לדוגמה, מסכמת לספרטטלון, איך היא נראית, שאתה צריך לרוץ 246, היא נראית 4 פעמים, 45 קילומטר, בתוך דווח של 36 שעות, שזה הקאט-אוף של המרוץ. אוקיי, אז אתה רץ 45, נח 4 שעות, רץ עוד 45, נח עוד 4 שעות, וכן הלאה. ובסוף, שסגרת 180 קילומטר, שזה פחות או יותר 80% מהמרחק, בזמן של הקאט-אוף של המרוץ, וזה איזושהי הכנה מצוינת. אז אני ככה אספר לך ולמאזינים איזשהו סיפור אישי שלי. ממש השבוע שעבר, הייתי צריך לרוץ ארוכה, הייתי צריך לרוץ 30 לצורך העניין, כחלק מהאימון. ויצאתי לריצת בוקר, והרגשתי כבר בתחילת הריצה שאין לי רגליים. אוקיי. פשוט אין לי רגליים, ונורא התאכזבתי, כי הכנתי את כל הגוף, הכל היה מוכן לזה. סיימתי עם הלשון בחוץ 23, והפסקתי, לא יכולתי יותר.
ואז בעקבות המלצה של חבר, אמר לי, תקשיב, תנוח, ואחרי זה תצא לעוד 7. ובאמת, נחתי כמה שעות, ויצאתי לעוד 7, שיצאו הרבה יותר מהירים מה-23. אם היית מתאמן אצלי, הייתי אומר לך לצאת לעוד 12. כן? כן. למה? כדי לייצר את הסיבולת. זאת אומרת, עשית 23 ועוד 7, הגעת ל-30 ביחד. אבל אם אתה רוצה לקבל את האפקט המלא, אז תגדיל קצת את המרחק ב-back to back. הבנתי. אוקיי? והיית מגיע לאותו אפקט. זאת אומרת, אני מניח ששבוע אחרי זה, אם היה לך 32, היית עושה את זה יותר בקלות. אוקיי. מעניין. כן. זה טיפ מעניין. בסדר, כל אחד ומה שהוא מחליט. יפה. דיברת קודם על התזונה, אני עוד רוצה עוד קצת להוסיף עוד טיפה ערך. כן. BCAA, מלחים. כן. מה המשמעות של הדברים האלה? קודם כל, לגבי מלחים, אני יודע שזה נושא שהוא, אצלי הוא מאוד רגיש, בגלל שאני רץ בטמפרטורות גבוהות. אני, בתחילת הדרך שאני רצתי, התחלתי לרוץ למרחקים ארוכים ב-2010. שנה, שנתיים אחר כך נפטר מישהו במרתון תל אביב, מעודף צריכת מים. ואנחנו יודעים שכשהמאזן הזה מדלדל בגוף לכאן או לכאן, שמופר המאזן, אז מתחילים בעיות. או של התייבשות מחוסר מים, או של חוסר נטרן, ואני לא משחק עם זה, בטח לא בטמפרטורות האלה, ואני צורך מלחים, או בכלל אלקטרוליטים מכל צורה שהיא, גם נוזלית, גם בטבליות, גם מלח, כל שעה. ואני מקפיד על זה מאוד, כי אני יודע שאני מאבד המון נוזלים בריצה, בטמפרטורות כאלה, ואני מחזיר את הכל. יש יותר מדי פה? מה? יש מצב שלוקחים יותר מדי וזה עושה נזק? כן, יש מצב כזה, אבל בדרך כלל המינון של פעם בשעה עם כמות ההזעה שאתה מאבד, היא בדרך כלל, זה הכלל אצבע. כמובן שבלילה לוקחים קצת פחות, שהטמפרטורה לא חמה וכולי, אבל פחות או יותר זה שם. ב-BCAA? BCAA, תראה, כשאתה רץ, אתה מפרק המון שריר, וחלק מהדרך לנסות למנוע את הפירוק בצורה גבוהה, זה לקחת BCAA. אני לא יודע להגיד אם זה משפיע ברמה הזאת, אבל אני תמיד בגישה של אם זה לא הזיק לי, אז אני ממשיך. אני יורה לשם, גם הרבה התייעצות עם אייל, שהוא למעשה מספק לי את כל התזונה הטכנית. אנחנו עושים המון ניסיון וטעייה, ניסוי וטעייה, אנחנו המון שנים בסיבולת, אז זה עוד תוסף שאני לוקח אותו. טוב, תשמע, סיפור מדליק ומהמם. לוקח אותך עכשיו ככה בתמונה כמה שיותר אחורה. אני זוכר שאמרת שגם בדווטר וספרטטלון מתחיל מריצה של 100 מטר. חד משמעית. אז תספר לנו איך התחלת. אז ככה, אז אני אגיד, אני אספר את כל הסיפור בגדול. בתור ילד הייתי ספורטאי, הייתי גם רץ מרוצי שדה וגם כדורגלן של מחלקות הנוער, הכושר לא היה זר לי, זאת אומרת, הייתי רץ אז 2000 ב-5:58. מהירות הייתה לי גם ברגליים, וסיבולת הייתה לי 10 קילומטר, זה מגיל 12 אני עושה. ואיפשהו עם השנים, אחרי הצבא וזה, קצת פחות עסקתי בספורט. ויום אחד גרתי בניגריה איזה שנתיים, ויום אחד פגש אותי חבר שעברתי לגור בתל אביב, אמר לי, בוא נשחק בספורטי כדורגל. ואני כדורגלן נבחרת ישראל ובטוח בעצמי, ואומר, למה לא? אנחנו מתחילים לשחק, ואז קיבלתי כדור בגובה ברחבה, ובדמיון שלי הייתי בחור בן 17, אני יוצא את הכדור בחזה, ונותן מספרת לחיבורים. וככה אמיתי, אני מדמיין את זה. זה התמונה שלך. כן, אז באמת התחלתי לבצע את זה, קפצתי לכדור, רצתי אותו בחזה, אבל בירידה לקרקע קראתי את הרצועה הצולבת, אז לא היה שום מספרת לחיבור. משם הלכתי לאיכילוב, ועברתי שחזור רצועה צולבת. ואני זוכר שכל מה אמר לי הבחור, אגב, זה קרה מעודף משקל, כן? 10 שנים כמעט לא עסקתי בספורט, ובנחיתה הרגל לא הייתה מספיק יציבה, ואז הפיזיותרפיסט שלי אמר לי, שאם אני לא אשקיע בשיקום עכשיו, אני אצלה כל החיים. ואמרתי, וואו, ולקחתי את זה ממש ברצינות, והייתי מובטל מן הסתם, כי הרגל שלי הייתה כמו בלון, ולא עבדתי, וזה מה שעשיתי כל היום. השקעתי בשיקום שלי. כן, הייתי הולך ב5 קילומטר, ואז ניסיתי לרוץ את 100 מטר האחרונים של סוף הקילומטר, ואחרי זה את 200, ואחרי זה את 300, וכשראיתי שאני מתחיל לייצר כמעט קילומטר ריצה ברציפות,
ראיתי פרסומת שמרתון תל אביב חזר, זה היה אולי השנה הראשונה או השנייה אחרי שהוא חזר מפגרה ארוכה, ואמרתי, וואלה, בואו נרשם ל10 קילומטר. וככה היה, והמשכתי להתאמן ולהתחזק, ונרשמתי למרוץ. באיזה שנה זה היה? זה היה ב-2010, או אולי 2010. לא לפני הרבה זמן. מה? זה לא לפני הרבה זמן. זה לא לפני הרבה זמן, 13 שנה. כן. והצלחתי לסיים בתוצאה המדהימה של שעה 27. כן. היום זה מצחיק את שנינו, נכון? אבל זה היה בשבילי הישג שאתה לא מאמין, כאילו. זה כמו האיירונמן שלך. זה כמו האיירונמן. ממש. וסיימתי את זה, והייתי, מה זה, באופוריה? אמרתי, מה זה, מרתון תל אביב? ושבוע אחרי זה, התקשרה אליי חברה שגדלה איתי, וזוכרת שאני ספורטאי וכאלה. ואומרת לי, ראיתי שהיית במרתון תל אביב, וזה, אולי תבוא לעשות איתי חצי מרתון. אמרת, תגידי, את השתגעת על כל הראש, מה זה חצי מרתון? אני כאילו, בקושי את 10 סיימתי, על מה את מדברת? אמרתי, לא, תאמין לי, אם אני עושה, גם אתה יכול, אני זוכרת, אתה היית ספורטאי וזה. רק מתוך אי נעימות כזה. כל אחד יכול. כן, מתוך האי נעימות, אמרתי, טוב, אני אבוא איתה, לא נעים, כאילו. זה בערך מה שאמרת לי בתחילת השיחה, אמרת לך, בוא לרוץ מרתון, אמרת לי, בוא. כן, לא, אבל זה אני יודע שאני מסיים היום. שם הלכתי, לא היה לי מושג כלום, לא ג'לים, לא שתייה, לא ידעתי מה זה ג'ל אנרגיה בכלל. הלכתי ככה. אז היה מרוץ מרתוניה, אם אתה זוכר, זה היה... כן, בפארק הירקון. לא, בפארק הירקון. רצנו מרמת החייל לתל אביב, פרסה כזה לנמל, פרסה חוזרים. ויצא שסיימתי איזה 20 דקות לפניה. ואני הייתי בשוק, כאילו אמרתי, מה זה, איך זה יכול להיות שאני רץ חצי מרתון? אגב, זו הייתה הריצה הכי ארוכה שלי בחיים, למרות שהייתי רץ המון בתור ילד, עשיריות, וזה, אף פעם לא הגעתי למרחק כזה. ואני זוכר את התחושה של האדרנלין, של הרגליים שלי רועדות, אני שוכב במיטה והרגליים שלי רועדות, אמרתי, וואלה, מה קורה לי בגוף? שסיימת את זה. ממש. וואו. וזהו, וזה היה הניסיון הראשון שלי למרחקים ארוכים, מה שנקרא. ואז בינתיים הברך משתקמת ומחלימה, ואז פוגש אותי, אני מתחיל ללכת לרעיונות עבודה כדי להתקבל, אני צריך לחזור לעבוד מתישהו. ואז הלכתי לרעיון עבודה בבזק, לנהל את הנכסים שלהם, ויושב מולי בחור בשם שוקי, ואמרו לראיין אותי לעבודה, והיה לי שעון, אז לא היה עוד GPSים, כאילו, היה לי שעון של נייק כזה, ב3 שקלים שקניתי באי-ביי. והוא מסתכל על השעון ואומר לי, מה, אתה רץ למרחקים ארוכים? אני ככה מנפח את החזה, ואני אומר לו, ברור, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, מה, איזה מרחק עשית? אני אומר לו, חצי מרתון, מה? ואז אני מסתכל על השעון שלו על היד, אתה יודע, מחפשים את הסמולטוק עם הזה, ואני רואה שיש לו שעון דומה. אז אני אומר לו, ומה איתך גם? אתה רץ למרחקים ארוכים? הוא גדול ממני באיזה 15 שנה. כן. אז הוא אומר לי, כן, אני מתאמן למרתון הרביעי שלי. וואו. הייתי כל כך בשוק, אני אומר לך, לא היה נעים לי להגיד לו את זה, אולי הוא ישמע את הפודקאסט, זה פעם ראשונה שאני אומר את זה. אני בלב שלי אמרתי לעצמי, מה זה, מרתון זה לא רק באולימפיאדה? על מה הוא מדבר האיש הזה? גם כשעשיתי את מרתון תל אביב, את 10 קילומטר, לא ידעתי שהיה מקצה מרתון. כן, לא ידעתי. באתי למקצה, עשיתי את 10 והלכתי. הייתי בשוק מזה, כאילו, אמרתי, על מה הוא מדבר האיש הזה, כאילו, וזה הדהים אותי, ואז המשכנו את הרעיון הזה 3 דקות, ממש שלא קשורות בכלל לזה, אתה מבין בנדל"ן? כן, סבבה. הלכתי הביתה והוא התקשר אליי אחרי 3 ימים, הוא שאל אותי אם אני בא איתו למרתון ברצלונה. וואו. אז אמרתי לו, זה אומר שקיבלת אותי לעבודה? הוא אומר לי, רק בתנאי שאתה בא. אז קודם כל אמרתי כן, והייתי בשוק גם מההזדמנות לעבוד בתפקיד כזה, שהייתי ילד בן 30, גם מהתפקיד וגם מעצם הניסיון לעשות מרתון, וזה כל כך הייתי בהלם מהדבר הזה, אמרתי לו כן. וככה התחלתי להתאמן למרתון הראשון שלי. והגעתי לאימונים הראשונים. זה שכל פעם שמזמינים אותך אתה בא, אני אומר כן, וגם בסוף זה מסתדר איכשהו. זה שותפוס שנמצא אצלך. ואז התחלנו להתאמן למרתון. התאמנתי, אמרתי לך, החבר'ה היו יותר מבוגרים ממני, נגיד הם היו בני 45, אני הייתי בן 30 פחות או יותר. שם זה הגיל שלי דרך אגב, כן? זה נשמע מצחיק, כי חשבתי שהם מבוגרים אז. ואנחנו רצים את הארוכות, ומגיעים ל-30 קילומטר, וממש קל לי. כן.
ממש כאילו, אני רץ, והיום בדיעבד אני מבין שרצתי בקצבים שלא קשים לי, כאילו, הם רצו 6.5 דקות לקילומטר, ולי זה היה ממש סבבה, היה לי ממש נוח. ואז אני אומר באחת הריצות למישהו שם, וואלה, נראה לי שבקצב הזה אני עושה גם 100 קילומטר ברציפות. עכשיו, זה קצת יהירות, קצת שחצנות, קצת של אדם שלא מבין שום דבר מה שהוא אומר, בטח לא בעולמות הסיבולת, עוד לא הייתי במרתון אפילו, והם ממש התפוצצו עליי מצחוק. אמרו לי, חכה, תגיע למסכמת, תראה מה זה מרתון וכו'. ובאמת 3 שנים אחר כך, רצתי את 100 קילומטר הראשונים שלי, בקצב יותר מהיר ממה שרצנו אז, רצתי אז ב6.25 דקות לקילומטר. אתה יודע מה קרה לך שם? מה קרה לי? כשאמרת, נראה לי שאני יכול לרוץ 100 קילומטר בקצב הזה, כן. הכנסת למוח שלך את המסוגלות הזאת. כן, אני... כבר זה ישב שם, רק היה צריך לייצר את זה, אבל זה ישב שם. אני מניח, אני רק אציין שזה שנים שאין אולטרה מרתון בכלל בישראל, כן? זה לא שאתה קם בבוקר ויש. זה השנה הראשונה של הסובב עמק הישן, עם שי חזן, זה כאילו שנים שלא היה פה, על קו הזינוק 100 קילומטר עומדים 10 אנשים. היום אתה מעמיד איזה, מגיעים איזה 100. נכון. זו תקופה שלא היה. ואני זוכר שנה אחרי זה עשיתי מרוץ, איך זה נקרא, ירקון מזרח לכיוון ראש העין, זה היה 50 קילומטר, רציתי לקפוץ לירקון בקילומטר 44 כבר, כאילו חשבתי שזה מטורף. ובאמת עליתי בהדרגה ל-66, ובשנה השלישית סיימתי את 100, הרבה יותר מהר ממה שרצנו עם החבר'ה את המרתון, וזהו, זה נורא הצחיק אותי, זה נקודת ציון שתמיד אני מזכיר אותה, ויכול להיות שאתה צודק, שזה באמת נשתל אז. נכון, ככה זה. אגב, מאז כבר עשיתי, 100 קילומטר שלי מתוך 100 מייל, היו כבר הרבה יותר מהירים, הם היו כבר ב-9.20, שזה קצב 5.20 דקות לקילומטר. מטורף. אז כן, גם את 100 שבא. כשמדברים איתי על המהירויות האלה, גם כשאני חולם שאני רץ מהר, אני לא רץ כזה מהר. כן, אתה יודע, זה בסוף, אני מניח שיש פה ערבוב של כמה דברים, רצון, רמת השקעה, גנטיקה, יש המון דברים שמתערבבים, ובסוף כל אחד לוקח את זה לכיוון שלו. אני אומר שבסוף הדרך היא, זה החלק הכי חשוב בתוך הסיפור הזה, התוצאה זה פונקציה גם של היכולות שלך, חד משמעית. וגם של נקודת זמן באותו רגע, יכולים להיות הרבה מאוד דברים שם בתוך העסק הזה שישפיעו על התוצאה. אני יכול להגיד לך שבכל מרוץ, ועובדתית, נגיד הבד ווטר סיימתי במקום 30 מתוך 100, אוקיי? זה לא שלא רציתי לסיים יותר טוב, אבל כנראה שלא הייתה לי את היכולת. באו לשם אנשים שהם יותר חזקים ממני. ואני תמיד אומר, ואני גם למד את המתאמנים שלי, וזה אולי רצית מקודם טיפ, אז אני תמיד מלמד אותם, אל תתחרו באנשים אחרים. זאת אומרת, אין לכם יכולת להשפיע על האדם האחר. אתה לא יודע מה רמת השקעה שלו ומה הרצון שלו וכמה הוא רוצה להצליח, וכמה תמיכה יש לו בבית, והאם הוא עובד או לא עובד, או מה שעות העבודה שלו. אתה לא יודע כלום עליו. אתה יודע רק על עצמך. תנסה להיות הכי טוב שאתה יכול, ויותר טוב ממה שהיית אתמול. אבל אתה לא בתחרות עם אנשים אחרים. ואגב, מי שכן, אז... זה באולימפיאדה? לא, א', כן, אם הוא ספורטאי אולימפי. אז הוא שם. אבל מי שמתחרה עם אדם שהרמה שלו היא הרבה יותר גבוהה, אז הוא נועד לכישלון. כאילו, הוא ינסה להדביק אותו עד שהוא יקרוס. נכון. אז תצמד לתוכנית שלך, תעשה מה שאתה מכיר, מה שאתה יודע, מה שהתאמנת עליו, ומה שזה יספיק, זה יספיק. אגב, זה ניסיון שצוברים אותו עם החיים. נכון. עם התחרויות, כי... בדרך כלל כשאתה מתחילים, דיברת על מרתון תל אביב, אז מרתון תל אביב אתה רואה את זה מדהים, לא משנה באיזה מקצה, ב10 קילומטר, ב21, מתחילים חזק, מלא מתחילים חזק, ואתה רואה איך לאט לאט הם קורסים, כי הם רודפים אחרי אחרים. כן. ואתה רואה את אלה שבתוך התוכנית שלהם, ואחרי זה מוקפים אותם פשוט. נכון. שזה הבגרות. אגב, אם אתה רוצה דוגמה עכשווית מהשבוע האחרון, אז מאורו תפרי, שלקח מדליית כסף באליפות העולם, ראית את הניהול ריצה שלו בצורה מטורפת. הבן אדם התחיל במקום 12 את המרוץ, דבוק לתוכנית שלו, ולא משנה מה. אז האוגנדי נפל, והוא התקדם ל9, ואז עוד האלוף האולימפי פרש, אז הוא נהיה 7, והמשיך להתמיד עד 2 קילומטר לסוף, הוא היה מקום 5 בכלל. כן. והתמדה בתוכנית שלו, ואמונה. וזה דוגמה לרץ, שהוא אומר לעצמו, אני בתוכנית שלי, אם זה יספיק לי למקום 5, אז זה מה שאני שווה. בדיוק.
והאמונה שלו השאירה אותו בתוכנית שלו, וזה הספיק לו למקום שני בסוף, שזה מדהים בעיניי, אבל כן, אני מאוד בעד לשמור על התוכנית שאתה מתאמן לפיה, ולא לשרוף את עצמך לפני. איפה הם מקומות שהרגשת שנכשלת, או שלא הגעת ליעד שלך, וזה השפיע עליך, וקמת משם? מה? זה קלאסי ספרטטלון 2018. מה? ספרטטלון 2018 הגעתי בכושר הכי טוב שלי, הגעתי עם קריטריון אוטומטי לספרטטלון, אחרי תוצאה מדהימה שעשיתי בחומת ברלין, של 16 שעות ו40 דקות, ב-100 מייל, והגעתי עם קריטריון בטוח לשנתיים, והתחלתי את המרוץ בכושר באמת מדהים, ותפסה אותנו סופת אוריקן במרוץ, ולא משנה, כאילו, שהספרטטלון לאורך השנים הוא 30 מעלות פלוס, פה הייתה סופה ורוחות, והייתה גם סכנה, ורצנו בגשמים מטורפים, ובקילומטר ה-230 החליטו לעצור את המרוץ. זו הייתה נקודת אמצע שבה אמרו, מי שהגיע עד לכאן, מי שעבר את התחנה הזאת ממשיך לספרטה, ומי שלא, אז עוצרים לו את התחרות. נשארו עוד 4 שעות לסוף המרוץ, ו-16 קילומטר לסוף, שכולם מבינים שבהליכה אתה רק תלך. תלך תגיע. ולקחו לי את הצ'יפ ועצרו לי את המרוץ. וואו. וזה אחרי 32 שעות ריצה, וכל השפשפות, וכל הכאבים, וכל ההתאוששות של אחר כך, זה הכל... ותמיד אני שואל את עצמי מה היה קורה אם הייתי מצליח לנהל את זה בצורה יותר נכונה, סלש, אם המלווה שלי היה עושה את העבודה הזאת במקומי. כי... מה זאת אומרת? זאת אומרת שלקחו לי את הצ'יפ, אז פשוט נתתי אותו. המוח שלך בשלב הזה גם... אתה לא חושב. אתה לא חושב. מה שאומרך אתה עושה. בדיוק, אתה גם לא חושב, גם מה רע בחימום באוטובוס מאשר בסופת אוריקן בחוץ. אתה לא חושב, אבל כשאתה מסתכל מה קרה אחר כך, אתה מבין שהיו אנשים שהגיעו אחריי לתחנה. והמשיכו. והגיעו ולא הייתה תחנה, גם לא היה אוטובוס, המשיכו וקיבלו סיומת. ולי יש את ה-DNF הזה. did not finish. נכון, שיושב לי, מה אנחנו, 5 שנים אחר כך, הוא עדיין יושב, וזה גם יישב תמיד כנראה, כי אתה לא יכול לא לשאול את עצמך מה היית צריך לעשות כדי כן לסיים, כי ביכולת יכלתי לסיים, בזמן עמדתי בסדר, ואיכשהו בסוף לא סיימתי, וזה גם הייתה ההזדמנות הראשונה והיחידה שהייתה על המשלחת הישראלית, יכלה להיות לה 100% הצלחה, כי גם אריאל וגלעד שנסעו אותי באותה שנה, הם כן סיימו, הם הקדימו אותי בתחנה, ולכן הם נתנו להם להמשיך. ואני הייתי הפוטנציאלי השלישי, הרוקי, הנער שמגיע בפעם הראשונה, ויש לו יכולת לסיים, ולא סיימתי את זה. וזה קצת יושב לי, איפשהו. ואיך זה משפיע עליך על הניהול ועל הניסיון עכשיו בתחרויות? אז אני חושב שקודם כל זה השפיע עליי לטובה בהמון מובנים. אני חושב שאת כל האחרים סיימתי בגלל הכישלון הזה. אוקיי, מהמון היבטים, גם מהניסיון, גם לדעת איך להתמודד, גם בתדריך למלווים מה קורה עם, וגם אני אגיד לך, בשנה השנייה שנסעתי לספרטטלון, הייתה לי מחלת הנשיקה איזה כמה חודשים לפני זה, שהשביתה אותי ל3 חודשים, שכבתי במיטה, וגם התחילו הימורים מאחורי הגב שלי, הוא ייסע, לא ייסע, כן ייסע. ואני אמרתי, אני לא מוותר על הקריטריון האוטומטי, שלא זוכים בו הרבה אנשים, בסדר? בכלל, בעולם, לא זוכים הרבה אנשים לקריטריון אוטומטי. אמרתי, אני לא מוותר על ההזדמנות אותי, ואני נוסע, ועמדתי על הרגליים 57 יום לפני המרוץ. אוקיי? בלי הכנה, בלי כלום. ואז שאלתי את עצמי, מה יש לי להציע? אז אמרתי, יש לי את הניסיון, ואת העומק, והכרת המסלול, ואני יודע מה צריך מהבחינה הזאת כדי לסיים. כן, אני לא בכושר של לסיים. של 2018. כן, של 2018, אבל אני בא עם כל הניסיון, ובאתי וסיימתי, ואני אומר כל הזמן, קודם כל, תמיד חלחל לי, לא רציתי להיות הישראלי הראשון בהיסטוריה שלא מסיים פעמיים ברציפות. זה עדיין לא קרה. ואני אומר לך, בשיניים, כי כושר לא היה לי לסיים 246, וסיימתי את זה, אני תמיד אומר, בזכות הכישלון של 2018. אז יש משהו טוב. כן. מאז יצא מתוק. מאז יצא מתוק, ומאז יצא עוד ספרטטלון, ובעוד 30 יום יהיה עוד אחד. אז כן, אני לוקח את זה, זה לא שזה לא מפריע לי, אבל זה כן, אגב, אם תסתכל על הקעקוע שלי, הצופים לא יראו,
אבל יש לי פה את הספרטטלון, וזה הכוכבים שסיימתי, ויש לי פה כוכב אחד, שהוא לא מלא. רק הצ'ופצ'יק שלו, הוא חסר, שזה, את הספרטטלון הקודם סיימתי 93.8% מהמרחק, אז רק הצ'ופצ'יק של הכוכב הוא חסר לו. בסדר, אבל זה גם כן איזושהי חותמת. כן, הנה, היא מקועקעת עליי, החותמת הזאת. תגיד, כל המסע הזה שעברת מ-2010, כן. יש כל מיני נקודות. עכשיו, אתה לא הספורטאי סיבולת הטיפוסי שאני מראיין שהיו במשברים וחזרו והספורט גרם להם לנפץ איזושהי תקרת זכוכית ובאיזושהי נקודת זמן הם יודעים שלא משנה, אפילו שזה לא בנקודה האחרונה שהם סיימו איזשהו מרוץ או משהו. הם אומרים, עברו איזושהי נקודה ואמרו לעצמם, בוא, אם אני הגעתי לפה, אני מבחינתי הצלחתי בחיים. הצלחתי בנקודה הזאת. אני מפה והלאה זה רק עלייה. עצם זה שהגעתי לפה, אז כל המסע שלי אני הצלחתי. יש לך נקודה כזאת? יש לך נקודה שאתה יודע להגיד, לא. אני שם לחותמת. אין לי נקודה כזאת. אני גם לא מסכם את הקריירה החובבנית שלי בתור רץ סיבולת. ולכן בשום נקודת זמן אני לא אומר הצלחתי. תמיד יש לי שאיפות להגיע לדברים חדשים ולמקומות אחרים שעוד לא הייתי בהם. יש לי עוד כמה חלומות שאני ארצה להגשים בדרך. איזה? אני שומר אותם לעצמי בינתיים, אבל מן הסתם עם הזמן הם ייחשפו ואתם תדעו. אבל אני יכול להגיד שאם אני מנסה לחשוב באמת מה שונה בי מהאחרים שאתה אולי מראיין, אני לא בטוח לגבי זה, אבל אני חושב שאני לא מסתכל על זה כאיזשהו מסע, אני פשוט אוהב לעשות את זה. התשוקה שלי לריצה היא הייתה תמיד, היא תמידית. מגיל 10-12 במרוצי שדה שרצתי, ובבוחן ברור בצבא שהייתי מצטיין, ו10 קילומטר שבגיל 12 אחי התאמן לשייטת, ולקח אותי עם 5 קילו על הגב, ורצנו 10 קילומטר בנתניה. תמיד הייתי שם בריצות. ואני חושב שזה לא השתנה מהבחינה הזאת. זאת אומרת, אני עדיין אוהב לרוץ, ובגלל זה אני גם משמר את זה. זאת אומרת, אין לי נקודה שבה אני אומר, הגעתי ועשיתי את שלי, אני אמשיך לעשות כל עוד הגוף ייתן לי. מה אתה מגלה על עצמך לאורך הזמן? יש דברים חדשים שאתה, מה שנקרא, מפתיע את עצמך? לאו דווקא ביכולת הספורטיבית, אלא בכלל בראייה הכללית, כי אני מאמין שספורטאי סיבולת הוא שונה ממי שהוא לא ספורטאי סיבולת, כי הראייה שלו לחיים היא שונה, כי לנהל תחרויות סיבולת זה... אני גם חשבתי ככה כמוך בעבר. אני היום נוטה להאמין שזה לא משנה מה תעשה בחיים, זה לא חייב להיות ספורטאי סיבולת. לא משנה מה תעשה בחיים, אם אתה תתמיד ותעשה את הדרך, אתה תקבל ערכים כמו ספורטאי סיבולת. אתה תלמד על עצמך דברים במסע שאתה תעשה, ולא משנה מהו, כמו ספורטאי סיבולת. אני חושב שספורטאי סיבולת ניחנים ביכולת ההתמדה שלהם, וביכולת לנהל משברים תוך כדי תנועה. כן, שזה דברים שאתה לומד בדרך. זאת אומרת, עוד נושא אחד שהוא מאוד חשוב, שזה כלי שמתפתח עם השנים, זה גמישות מחשבתית. זאת אומרת, מה אני עושה עכשיו כדי לצאת מהמשבר? איך אני מתאמן לבדווטר כשאין פה 50 מעלות חום, או אין פה 4,000 מטר גובה טיפוס. אז הדברים האלה מביאים אותך למציאת פתרונות יצירתיים כדי כן לעשות את זה. ואדם שלא עושה תהליך כזה, יותר קשה לו להגיע למקומות האלה. אבל כמו שאמרתי, אני חושב שגם אדם שיעבור מסע אחר יצליח. קח דוגמה, אדם שחלה בסרטן ורוצה להחלים. וככה אפילו הדוגמה של גם אני רצה, שהיא דוגמה קלאסית למקומות האלה. המלחמה שלהם והמסע שהם עוברים והיכולת שלהם לגלות על עצמם דברים, הוא לא פחות בעיניי מרץ אולטרמרתון. אז זה נכון לגבי המון מסעות בחיים, ולאו דווקא לגבי רצי או ספורטאי סיבולת. אז מה אתה עושה כשקשה? בגמישות המחשבתית? אז זה מאוד תלוי באיזה נקודה אנחנו נמצאים ומה הסיטואציה. אבל אני חושב שהזמן לימד אותי שאחרי כל קושי יבוא איזשהו הקלה,
וזה אתה לומד מהמון מובנים, גם כשאתה רץ בעליות וטיפוסים מאוד קשים וממש לא בא לך, ואתה יודע שאתה צריך לחפור את זה, ושנייה אחרי זה תגיע ירידה של 16-17 קילומטר, שאתה תשחרר את הרגליים. וזה נכון לגבי לילה, שאתה, בלילות הראשונים אתה פחות יכול להבין את זה, אתה פשוט מרגיש שנגמרת לך האנרגיה, ואתה לא מבין איך זה יכול להיות שכמה שעות לפני זה היית מאוד ערני ורצת, אבל אתה מבין שיש את ההורמון שינה, ואתה מגיע בבוקר, ופתאום קרני השמש מהירים אותך, ופתאום אתה חוזר להיות הרץ שהיית 12 שעות אחורה. באמת? כן, חד משמעית. מי שרץ אוברנייט מבין על מה אני מדבר, אבל כניהול משבר, בפעמים הראשונות אתה לא יודע מה עובר עליך. נכון. אני יכול להגיד לך שאני מכיר מתאמן שלי לשעבר, שהיה לו מאוד קשה לעבור את הלילה בספרטטלון, הוא פשוט הלך ונרדם. למרות שעשינו אימונים, ולמרות שעשינו לילות שהתחילו ב-2 לפנות בוקר והסתיימו ב-9, ועברת את כל הלילה, עדיין ההורמון שינה זה משהו שגורם לך לרצות לישון, ואתה צריך לדעת לנהל את זה. והניסיון מלמד אותך לעשות את הדברים, אתה רואה שקמת בבוקר, וקרני השמש מהירים, והאנרגיה חוזרת, וקצת מצחצחים שיניים לפעמים, ואולי קפה שחור, ומתחילים להתעורר ולנהל את זה. זה התפקיד של המלווים. נכון. לעזור לך. אגב, אפרופו מלווים, בבדווטר האחרון, ששם עושים 2 לילות, לא לילה אחד. מתחילים ב-10 בלילה, ואז 36 שעות אתה עובר 2 לילות. בלילה השני, אני הגעתי למצב שאני הולך בשינה. ממש נרדמתי תוך כדי הליכה, כי הייתי מאוד מאומן בלילה אחד, אבל ב2 לילות לא. וזה היה לי מאוד קשה לנהל את זה. ואז המלווים שלי באו והביאו לי קפה. הסתכלתי על השעון, היה 3 לפנות בוקר, וידעתי שאני צריך להחזיק מעמד עוד 2 שעתיים, עד שהשמש עולה, כן. וזה דרך לנהל את זה, לחלק את הבעיה לגורמים. להגיד, אוקיי, אז אני אשתה קפה שחור, זה קצת יעיר אותי הקפאין. יאללה, עוד 2 בוא נסחוב, ואחרי זה תעלה השמש, נחזור לרוץ. ואתה מנהל את המשבר הזה. זה בעיקר ניסיון. וואו, יפה. אנחנו ככה לקראת סיום. הגיע מהר. כן, שיחה מרתקת מאוד. אני אומר עוד פעם, אני בכל התהליך הזה של איירונמן, החלק שאני הכי סובל בו בריצה, תמיד אני אומר שאני סוחר, רוכב ורץ לאט, ואני שומע אותך על המרחקים האלה, ואני אומר לעצמי, יש לי עוד 42 קילומטר לרוץ, אני בדרך אני אחרי 23 בדרך כלל מתחיל אבל יש לך 42 אחרי שהיית כבר 10 שעות או יותר על אופניים ושחייה. זאת אומרת, אל תמעיט בזה, זה סיבולת שהיא לכל דבר כן, אבל ועניין. אני צריך לסיים את זה. נכון? ואז שם הקושי. נכון. שם הקושי. גם אצלנו הקושי מתחיל בקילומטר ה-200, ויש לנו עוד 46 קילומטר לסיים. בסדר, קושי הוא קושי. כשאני ראיינתי אותו, הוא אמר לי, תקשיב, בשעה, שעתיים האחרונות של האיש ברזל, זה קשה ברמה שאתה לא יכול לסבול. לכולם. לכולם, אבל לא משנה אם אתה ב7 שעות או בת 14 שעות. נכון. זה קשה ברמה שאתה לא יכול לסבול, ושם אתה מגיע, הניסיון שלך, היכולת, החשיבה, גמישות המחשבתית וכל הסיפור. אגב, שם אתה גם באמת רואה את האלופים באמת, כי בן אדם שמצליח לשמר את היכולת הזאת בשעה, שעתיים האחרונות שאתה מדבר עליה, זה אנשים שגם ייקחו תוצאות טובות ומדהימות, וכאלה שילכו וידחו. אז הם יסיימו, אבל בפחות טוב. בפחות טוב. זה לא מפחית מהכבוד של הסיומת, אבל זה בהחלט היכולת לסיים ולשמר את זה בשעות האחרונות היא קשה מאוד. מעולה, מדהים. אז ככה, אנחנו מסיימים תכף. אתה רוצה להוסיף משהו למאזינים, משהו שהיית רוצה לומר, לא אמרת, או איזשהו טיפ, גם בכובע של מאמן, גם בכובע של מתחרה סיבולת מהבכירים בארץ? כן, אני אגיד קודם כל, בוודאות כל אחד יכול להחליט לעשות את זה. זאת אומרת, אני לא מרגיש שאני שונה מאדם אחר, למרות שאני עושה דברים שהם שונים מרוב האנשים, אבל זה עניין של החלטה שקיבלתי עם עצמי, ואני רץ איתה כבר כמה שנים, אבל בשום פנים ואופן אני לא הגעתי לשם ביום אחד. אני חושב שהדרך שאנשים עושים וההדרגתיות היא מאוד חשובה. אני הגעתי לאולטרה הראשון שלי אחרי שהיו מאחוריי 4 מרתונים, והאולטרה הראשון שלי היה 50 קילומטר. ואחרי זה עברתי ל-61, ומשם ל-85, עד שהגעתי ל-100, פעם ראשונה, סיפרתי לכם מקודם, ומשם זה הלך ועלה.
אף אחד לא נולד בספרטטלון, אף אחד לא נולד בבד ווטר, וזה נכון דרך אגב, גם למי שעכשיו קם מהקורסה ומחליט לעשות מרתון, אם הוא ב5 קילומטר, הוא יגיע בסוף למרתון, אבל התהליך שהוא צריך לעבור הוא תהליך הדרגתי ונכון, וזה גם מה שאני מנחיל לכל המתאמנים שלי, לעשות את זה נכון ובהדרגה, כי הכי קל זה להישאב. אני רואה את האנשים שמגיעים אליי אחרי שבוע, מה, עושים את מרתון ולנסיה? לא. בוא תעשה 10 קילומטר, בוא תעשה 3-4 חצאים, בוא נראה שאתה מצליח לייצר את הסיבולת הזאת, ונדבר. ואז נדבר על המרתון. בדיוק. כי יש הרבה רצון ברשתות החברתיות לקפוץ ולהיות במקום כזה, להשתייך למועדון, וזה לוקח זמן, זה לוקח זמן. גם אני לא נולדתי שם. אז אני אומר, קחו הכל בסבלנות, הכל ברוגע, הכל בדרך, אתם תגיעו לאן שתרצו להגיע בסוף. מדהים. יופי. תודה, שלו. בשמחה, היה לי כיף. חזק לך אצבעות ונעקוב אחריך בספרטטלון. יאללה, תודה. אז זו הייתה שיחה מרתקת עם שלו, ספורטאי ומאמן סיבולת. כמו ששלו אומר, כל תחרות סיבולת מתחילה ב100 מטר ריצה, וכמו שאני תמיד אומר, אם מצאתם ערך בשיחה הזו, אל תהיו כאלה ותשתפו עם כל מי שחולם לרוץ. חשוב שתדרגו כדי שהפודקאסט יגיע לכמה שיותר מאזינים. כל הפרקים וחומר נוסף באתר שלי yamitavivi.com. להתראות בפרק הבא.